ארגונים ישראלים רבים פועלים כדי לקדם פתרון לסכסוך ולהשיג לשיטתם שלום בין הישראלים והפלסטינים. אחת הסוגיות המרכזיות שעומדת בפתחו של כל פתרון היא זכות השיבה של הפליטים הפלסטינים, או יותר נכון, מימוש השיבה. אז איך הארגונים האלה מתמודדים עם הנושא? כדי לדון בסוגיה, יש לנו באולפן שלושה נציגים משלוש תנועות פוליטיות בזירה הפלסטינית-ישראלית. גליה גלילי מתנועת לוחמים לשלום, פרופסור אורן יפתח אל מארץ לכולם, שתי מדינות מולדת אחת, ויותם יעקובה משלום עכשיו. אז תודה שבאתם. אני אפתח ברשותכם בשאלה כללית, זאת אומרת, אם כל אחד יציג לנו איך הנושא של שיבת הפליטים בא לידי ביטוי באג'נדה של הארגון שלכם. אז אולי נפתח עם יותם. אוקיי, אז לשיטתנו, נציגים ישראלים ופלסטינים כבר הגיעו להבנות מתקדמות בנושא הזה על בסיס הרעיון של שתי מדינות לשני עמים, כפי שמשתקף ביוזמת ג'נבה. בבסיס הדברים גם התמודדות עם ביטחון, ירושלים, גבולות, כל שאר המרכיבים המרכזיים של הסכסוך, וגם הנושא של פליטים. אז אם נצלול לרגע לתוך הפתרון הזה, מה שאנחנו מדברים עליו הוא מימוש זכות השיבה לפליטים במדינה הפלסטינית, זאת אומרת לא בתוך מדינת ישראל הריבונית, אלא מעבר לגבולות 67, וגם הדבר הזה אנחנו מניחים שלא כל מי שהוא היום נחשב במעמד פליט ירצה לממש את הזכות הזו. הסיבה, רבים מהם מעולם לא ביקרו בישראל ולא באמת ירצו לעזוב את מקום מושבם כדי להתחיל חיים חדשים. אבל זה לא אומר לרגע שלא מגיע להם פיצוי או הכרה על אובדן רכוש. כדי לסיים את הסכסוך צריך להתמודד עם סוגיית הפליטים, וככל הנראה הדבר המרכזי ביותר הוא הכרה בזה שהיה אובדן רכוש, בזה שקרה משהו, לא להתעלם, לא לטשטש את ההיסטוריה ולא למחוק, פיצוי, הכרה, ובמסגרת הדבר הזה כן, גם בעצם לשלול את מעמד הפליט ולהגיע לפתרון של שתי מדינות לשני עמים, ומי שירצה לעבור לגור בארץ ישראל יוכל לעבור לגור במדינה הפלסטינית. אוקיי, יכול להיות שנתייחס באמת למה הפליטים רוצים, אבל יותר אנחנו רוצים להתמקד מה הארגונים הישראלים חושבים ומאמינים. אורן? כן, הארגון שלנו הוא קודם כל ארגון ישראלי-פלסטיני, וחלק מההנהגה שלו הם פליטים פלסטינים. עוני אלמשני ומוחמד ברוטי ואנשים שהם בעצמם פליטים, לכן הסוגיה הזאת בהחלט מרכזית אצלנו. אנחנו בעצם הארגון היחידי, אני חושב בתולדות הארגונים הישראלים פלסטינים, שמתייחס לסוגיה הזאת כאחת מסוגיות המבטיח לפתרון הסכסוך. אני חושב עם כל הכבוד השלום עכשיו, יוזמת ג'נבה, הם מדחיקים את השאלה הזאת, גם היוזמות האחרות מהימין לסיפוח מלא, זה תמיד בלי הפליטים, אפילו בלי עזה. אנחנו מתייחסים לזה ברצינות כאחת מהסוגיות המרכזיות. אנחנו לא חושבים שיכול להיות פיוס בלי התייחסות אמיתית לזכות ולמימוש של השיבה הפלסטינית. עכשיו, איך שאנחנו עושים את זה, מבחינה פוליטית, אנחנו חושבים שיהיו שתי מדינות שהן יהיו פתוחות ביניהן. השיבה עצמה, כמו שלום עכשיו, אנחנו חושבים תהיה למדינה הפלסטינית, וזו גם הנורמה הבינלאומית שהפליטים חוזרים למדינה שלהם. אבל להיות והמולדת פה היא משותפת, של כל מהירדן לים, מולדת של היהודים ושל הפלסטינים, אנחנו דוגלים בזה שיהיה חופש תנועה. חופש תנועה ואחר כך גם חופש מגורים. זאת אומרת שהשיבה בעצם תהיה לכל פלסטיני שחוזר לפלסטין גם נגישות לכל המולדת שלו. ואז זה בעצם מימוש, לא מלא, אבל מימוש בהחלט משמעותי של זכות השיבה. ויש התייחסות למקום הספציפי ממנו גורשו הפליטים, הכפרים, הערים? ביוזמה שלנו, כמובן, אנחנו לא נכנסים לפרטים של יישוב כזה או אחר, זאת יוזמה כללית, אבל בוודאי שאם יש לך את כל הפליטים הם מתוך ישראל, לא לשכוח את זה מהצופים, כל הפליטים הם לא מהשטחים, הם מתוך ישראל. לכן בוודאי שהמקומות שלהם והזיכרונות שלהם בצורה זו או אחרת, בניהול שהוא יהיה ניהול ישראלי כי זה ריבונות ישראלית, אבל אני רוצה להוסיף שאנחנו בהחלט גם מבינים את הפחד הישראלי, ולכן אנחנו חושבים, אחד העקרונות המפתח שלנו, שלא מתקלים עוול ישן על ידי עוול חדש. לכן היהודים שגם הגיעו לפה, רובם גם הגיעו כפליטים, חשוב מאוד הביטחון שלהם, ולכן כל פלסטיני שיבוא אחר כך לגור בישראל, הוא יבוא כתושב קבע, אבל יהיה אזרח פלסטין, הוא לא יהיה אזרח ישראל, okay. הוא לא ישנה את המפה הדמוגרפית של ישראל. אוקיי, okay. אנחנו אולי ניכנס לפרטים אחר כך, זה נשמע כהקדמה מה לוחמים לי שלום אומרים. טוב, אנחנו ארגון דו-לאומי, תנועה בעצם שהוקמה על ידי פלסטינים וישראלים שלקחו חלק מהמאבק האלים והיום מתמודדים בצורה בלתי אלימה לסיום הכיבוש. ולכן מאוד מוזר לי לשבת כאן ללא הצד הפלסטיני, שהוא צד חסר כאן בכל הדיון, אז אני רק רוצה לשים את זה כאן על השולחן. אנחנו תנועה עממית.
ולכן אנחנו לא בעצם נותנים איזשהו מצע מדיני פוליטי מובהק. להרבה אנשים בתנועה יש דעות שונות לפתרון כזה או אחר. אנחנו בעצם מתווים דרך בעזרת העבודה בשטח. עבודה משותפת, אנחנו יוצרים קהילה שהיא תהיה התשתית לכל הסכם שלא תבוא, של אמון והכרה הדדית. זה אומר שאין לך עמדה בסוגיית השיבה? יש לנו עמדה שאנחנו כולנו מכירים בזכות של הפליטים לשוב, אבל כמובן קודם כל הצעד הראשון יהיה להכיר בנרטיב של הצד השני, באובדן של הצד השני, באחריות של שני העמים למה שהיה. אבל הפתרון של איך, לאן יגיעו הפליטים, זה אנחנו ניתן להסכמים בין שני הצדדים. כן, אני רוצה שבאמת נמקד את הדיון על השיבה, כי בבחינת הפליטים הכיבוש התחיל ב-48 ולא ב-67, נכון. וברור שרוב הארגונים הישראלים דנים בכיבוש התחיל ב-67. כדי אולי להשלים איזשהו מעגל, אנחנו רוצים להראות לכם סרטון קצר, שמראה קבוצת צעירים של עקורים פלסטינים בגליל, שמדמיינים את השיבה לכפר שלהם, ואחר כך אולי נפתח את השיחה בעקבות הסרטון. אני זוכר את הבתים, איך היו, את המסלולים הקטנים. רצינו לחזור, אז הרסו את הכפר. זה חלק ממני, זה משהו שאני גדלתי איתו. אני מכיר כמעט כל שביל פה, כל אבן. פה זה אחד מהמדרגות, שזה ברור שזה מדרגות. אני אוהב את המקום הזה, ואני לא נפרד ממנו גם בעוד 100 שנה. הם נפגשים כבר 3 שנים, מדמיינים ומתכננים את השיבה לכפריהם שנמחקו. הם צעירות וצעירים פלסטינים, אזרחי המדינה. השיבה, מזכות למימוש. כמו שראינו, היוזמה הזאת של הצעירים, שהם צעירים מהגליל, אזרחי מדינת ישראל, הגישה שלהם לשיבה קצת מקדמת את הדיון צעד אחד קדימה, במובן הזה שהם לא דנים בזכות השיבה, האם או לא תהיה זכות שיבה, אלא במימוש השיבה בפועל. ומציגים כל מיני מודלים על פי ראותם, איך הם בונים את הכפר מחדש. אז איך אתם, מה אתם אומרים להם? קודם כל, זה מאוד יפה, ואני חושבת שיש המון דרכים באמת לפתרון הדבר הזה. כל העניין של זכות השיבה ומימוש השיבה נראה כל כך, כל כך גדול לנו, כל כך מפחיד לישראלים, כשפורטים את זה למעשים ופורטים את זה למספרים, זה לא כל כך גדול, ואפשר להתמודד עם זה וחייבים להתמודד עם זה. אז זו דרך יפה אחת. כן, ואיך הרגשת שזה לא כל כך גדול? למה הרגשתי שזה כל כך גדול? אני אישית, אני לא יודעת אם מישהו יודע כמה פליטים יש, על מה מדובר. אני חושבת שבכלל, הקהל הרחב זה לא נגיש המספרים האלה, לא מדברים על זה ברגע שיתחילו לדבר, ברגע שפורטים את זה, זה מתמוסס, זה נהיה משהו ישים. כן, אנחנו אולי ננסה פה להבין אם לא רק הקהל הרחב, יכול להיות שגם הארגונים שהם ספציפית עוסקים בסכסוך ובפתרון הפוליטי, גם הם אליהם איזשהו מושג כמה פליטים יש ואיך השיבה תיראה. יכול להיות שמהמקום הזה באמת, את אומרת שאף אחד לא יודע כמה פליטים יש, יכול להיות שיש מספרים שונים ממקור למקור, אבל בגדול הפליטים יודעים שהם פליטים. אין ספק שהפכו את זה בציבוריות הישראלית, הפכו את זה לסוג של מפלצת. השיבה שתמוטט את מדינת היהודים, בציבור הפלסטיני הפכו את זה גם לדבר קדוש. אסור לבקר את הזכות הקדושה הזאת, חקל עודה, כן? ואת המימוש המלא שלה. אני חושב ששתי העמדות האלה לא מובילות לפיוס. בתנועה שלנו אנחנו מדברים על פיוס. אז קודם כל גם צריך להגיד, גם לגבי שלום עכשיו וגם לגבי הציבוריות, נגיד השמאל בישראל, שאנחנו מכירים בזה שסיום הכיבוש זה לא פיוס. זה התחלה של פיוס. סיום הכיבוש הוא לא שלום. בגלל שהבעיה, הסכסוך מתחיל הרבה לפני. ומבחינה הזאת זה כבר פותח את הדיון על זכות השיבה שהיא מאוד מאוד חשובה. אנחנו גם זוכרים שהמדינה הזאת היא מדינת שיבה. קוראים לזה שבות, אבל מדינה של שווים
בנרטיב היהודי, אמנם רובם היו פליטים, אבל היה להם ארץ מולדת מיתולוגית שהם שבו אליה. ולכן גם מבחינה מוסרית, שזה חלק מהפיוס, אי אפשר להגיד שמדינה שהיא מדינה של שווים, תמנע מאוכלוסייה אחרת, שהרבה יותר, רק בדור האחרון הייתה פליטים, יש פה סוג של פיוס שהוא גם מוסרי. אבל לגבי הסרטון שהראיתם, בכל זאת צריך להבחין במה שאנחנו קוראים השיבה הקטנה לשיבה הגדולה. השיבה הקטנה זה של אזרחי ישראל, שהיא לא מהווה איום דמוגרפי, היא לא משנה בעצם חוץ מנושאים של גיאוגרפיה, ובכל זאת ישראל בצורה קשוחה, מונעת גם את עקרית, גם את בירם, גם את רבסיה, ומאיפה שאני בא, את ערקיב. הרסו 125 פעמים את ערקיב, בדיוק על העניין הזה, הם חוזרים לאדמות שלהם, מהם הם גורשו. אפילו רק 4-5 קילומטר מרהט, והאדמות האלה ריקות. אז מה הפרשנות שלך? למה המדינה מונעת מהם לחזור? כי המדינה מתייחסת לזה כמפלצת, כדבר שיערוס את כל המפעל הציוני, וזה לא כך. לא, אבל הקוראים הפנימיים באמת לא ישנו את המאזן הדמוגרפי. אז מה ההסבר? אבל המילה הזאת שיבה, פותחת כל מיני תיבות פנדורה, ואני חושב שהצורה שבה הסכסוך ממשיך, זה חלק מההתעלמות, מהבריחה להתמודד עם התיבות פנדורה האלה. כן, צריך לפתוח אותם, כמו הסכסוכים שאני חקרתי הרבה בבוסניה, בצפון אירלנד, בדרום אפריקה, כל הסכסוכים בקפריסין, צריך לפתוח את התיבה הזאת, להתחיל להתמודד איתה. ולכן אנחנו, כמובן, בתנועה שלנו, אין לנו בעיה עם השיבה הקטנה בכלל, עם השיבה הגדולה, אנחנו, כמו שאמרנו, יש לנו סוג שהוא חלקית מכיר בה, ואנחנו חושבים שזה מתווה טוב לפיוס. אבל מבחינת העקורים, העמדה שלכם כארגון היא באופן ברור. כן, כל עוד זה עומד, אתה יודע, צריך לנהל את זה גם עם הקהילה היהודית באזור. כל עוד זה עומד בתנאים הסביבתיים והתכנוניים, וזה לא פוגע במישהו אחר, לא יוצר אוויר חדש. יש הרבה אפשרויות, במיוחד בנגב, איפה שהשטחים חלקם הגדול ריקים, או שטחי צבא. ואנחנו מסתכלים על תהליכים שיובילו לפיוס. בתנועה שלנו גם אומרים השיבה או השבות היהודית היא לכל המולדת היהודית. זה גם חשוב, יש פה סוג של איזון. אנחנו חושבים שבטווח הארוך יהודים יכולים לחיות בחברון בצורה נינוחה, יכולים לחיות בשכם, יכולים לחיות במקומות הקדושים ליהודים, כי המולדת היהודית היא בעצם גם בין הירדן לים, כמו המולדת הפלסטינית. רק שגם שם הם לא ישנו את המאזן הדמוגרפי הפלסטיני, הם היו תושבי קבע, אבל אזרחי ישראל. ומה העמדת שלום עכשיו בקשר ל... קודם כל, העקורים הפנימיים, אחר כך מתרחב. אז חשוב להגיד שבבסיס הדברים, ההנחה של שלום עכשיו ושלי, שאנחנו מדברים על סכסוך לאומי. והסכסוך הלאומי הזה, הוא נובע מדרישות סותרות ותביעות של שתי קבוצות לאומיות על אותו דבר. עכשיו, לא ניתן להבטיח לכולם הכל. זה פשוט לא ניתן. ואם אנחנו נרצה גם לעקורים האלה, מהיישובים האלה בגליל, לתת את כל מה שהם טובים, אבל גם למי שהיום במקום הזה נמצא ועושה משהו אחר, תושב הגליל, אי אפשר לתת לכולם הכל. ולכן הנחת העבודה היא שכדי להגיע להסכם דיפלומטי, כדי להגיע להסכם שלום בכלים מדיניים, תצטרך להיות פשרה. ובמובן מסוים, הצעירים האלה שאני יכול להבין את הכאב שלהם, הם עוד הבעיה הקטנה שלנו. אנחנו צריכים להגיע לפשרה, ובמסגרת הדבר הזה לא תיתכן זכות שיבה לכולם, לכל מקום. כי זה לא ייתכן. לא יכול להיות שירושלים המאוחדת תהיה ברשות היהודים, ולא יכול להיות שירושלים המאוחדת תהיה ברשות הפלסטינים. אי אפשר. ולכן התפיסה שלנו היא תפיסה של חלוקה של פשרה. אני מתחבר לדברים שאורן אמרת בנושא הפיוס. נכון, סוף הכיבוש הוא לא יהיה סוף הסכסוך, אבל הוא יהיה צעד בדרך לפיוס. אבל הגישה שאני מגיע ממנה, בעיניי הגישה המעשית, שאומרת שאנחנו צריכים לנוע שלב-שלב, אנחנו צריכים להגיע להסכם מדיני עם ערבויות בינלאומיות, שכולל בתוכו את סוף הסכסוך וקץ התביעות, והעוינות בין ישראלים ופלסטינים תרד בהדרגה. וכן, אני מאוד מאוד מקווה שאנחנו נוכל לנסוע לפלסטין, ופלסטינים יוכלו להגיע לישראל, ויהיה פה מרחב פתוח. אני לא רואה שזה קורה בטווח הקרוב. איך הקץ הזה יגיע מבלי ליישם או לדבר על... אני מאמין שנקודת המפתח, או נקודת המפנה הדרמטית, היא מנהיגות ישראלית אמיצה ומנהיגות פלסטינית אמיצה, שמוכנות להכיר ולוותר על דברים דרמטיים. בשביל שמנהיג פלסטיני יבוא ויגיד, אני מוותר על חלק מזכות השיבה, הוא צריך לסכן הון פוליטי רחב. כשמנהיג ישראלי צריך לבוא ולהגיד, אנחנו נחלק את הארץ, אנחנו נחלק את ירושלים, הוא צריך לסכן את עצמו בפני הציבור שלו. ולכן הדבר הזה לוקח כל כך הרבה זמן. אני עדיין מאמין שזה יקרה, וכשהמציאות תבשיל לכדי שני מנהיגים אמיצים, שני מנהיגות אמיצות, יוכלו להגיע להסכם ששני הצדדים מבטרים, אבל גם שני הצדדים מרוויחים בגדול.
כן, למרות שאני קצת מתקשה להבין את, את החוזק של התפיסה הזו של סימטריה בין שני הצדדים, ושני הצדדים כנראה אחראים באותה מידה, ואמורים לוותר באותה מידה ולקחת אחריות על הסכסוך באותה. רגע, אם אפשר להגיב לזה? אני רוצה, אוקיי. כן, אני אתן לך להגיב, אני רוצה גם להוסיף עוד שאלה אחת. האם בראייה שלכם עשיית צדק עם הפליטים הפלסטינים, כי העוול התחיל ב-48, בעיקר עם הגירוש והטיהור האתני שהיה במרחב הזה, ומניעת השיבה שלהם. האם עשיית צדק אינה מניע מספיק חזק לפרוגרמה הפוליטית שלכם? אז בתור אותך לגבי הסימטריה, חד משמעית ישראל יצא בחזק, עם הכסף, עם הצבא, אולי אפילו העון האנושי, העון הכלכלי, הקשרים עם ארצות הברית, אם תרצה. ישראל היא הצד החזק, ולכן יש לה יותר קלפים ביד, אבל זה לא אומר שאין לה מה להפסיד. והפתרון צריך לבוא משני הצדדים. אני מסכים איתך, לא במידה שווה בשווה, אין חלוקה שווה פיקס. גם בכלכלה, אין, אני לא מאמין בחלוקה שווה, כולם מקבלים אותו דבר. לא, צריך למצוא משהו הוגן. לא שווה, אחד לאחד, אבל הוגן. ולפלסטינים יש מה לתת ויש מה לתרום, וגם הסרבנות הפלסטינית יכולה להתפתח לכדי רצון פוליטי מובהק להגיע להסדר. עכשיו, לגבי השאלה השנייה שלך, איך אנחנו נעשה את זה? אנחנו נצטרך פשוט להסתכל על המציאות בעיניים וללכת פשוט שלב שלב. לא ניתן מהיום להגיע לפתרון לעיקרה ולכל יישוב ולהבטיח הכל לכולם. זה פשוט, אני לא רואה איך אנחנו יכולים לעשות את זה. בפרוגרמה הפוליטית שלי, אני מנסה לראות איך אנחנו עושים את זה עוד בימי חיינו. אוקיי. אולי גליה קודם? לא, אני רק רציתי להוסיף לגבי הסימטריה. הסימטריה היא אך ורק באחריות להגיע להסכם. היא בהחלט לא בשטח ולא במצב שאנחנו נמצאים. לא, גם זה, איך זה מסתדר מבחינת תפיסה פוליטית באמת למה ש... יחסי הכוח הפער בין הצד הישראלי לצד הפלסטיני בעניין הזה. אם נסתכל על סכסוכים אחרים במקומות אחרים בעולם, אפילו מי שמתייחס רק לכיבוש הצבאי בין צרפת לאלג'יריה, הוא לא מטיל אחריות שווה על שני הצדדים. ודאי לא בדרום אפריקה, כשמדובר במשטר של אפרטהייד ושחורים, לא הטיל את האחריות על שני הצדדים באותה מידה. כן, אני לא חושב שאף אחד מאיתנו מטיל את זה. כן, אני לא חושב שאף אחד מאיתנו מטיל את זה. זה בכלל לא הכוונה. בשני הצדדים יש חלק, אבל הוא לא סימטרי. אני חושב שכולנו, וכל מי שמסתכל על הסכסוך הזה, אני אפילו מגדיר אותו אחרת מהחברים שלי פה. אני חושב שיש פה סכסוך לאומי, אבל יש פה גם סכסוך קולוניאלי. כלומר, עם אחד משתלט במשך 100 שנה על המרחב ועל המשאבים ועל העצמאות והכוח הפוליטי של עם אחר. יש בזה מרכיב לאומי, יש פה שני לאומים, אבל יש פה גם את התהליך הקולוניאלי הזה. אבל זו תפיסה שונה מאשר... נכון, אני אומר, אני שונה, ושני הדברים האלה צריכים לבוא על תיקונם. שני הדברים האלה צריכים לעבור דיקולוניזציה ועצמאות לשני העמים. ואני חושב שבמצב המורכב שלנו, זה רק יכול להיות עם שתי מדינות במולדת אחת, כן? כי בשביל לעשות דיקולוניזציה, אתה צריך לתת לפליטים את הזכות, גם אם היא מוגבלת שאנחנו אומרים, אבל כן לתת להם, וזה מאוד מזכיר את בוסניה. בוסניה, כמו שאתה אומר, אפשר ללמוד ממנה, עברה קולוניזציה של הסרבים, כמו שאתם יודעים, מלחמה נוראית. אחרי זה עשו איזשהו הסכם, שהוא הסכם של חלוקה בין הצדדים, אבל הייתה זכות שיבה, ויש זכות שיבה, ואנשים ימשו אותה. אבל ברוב המקומות, ולכן זה ירגיע גם את הפחד הישראלי, הסרבים, הפליטים שלהם, חזרו לאזורים הסרבים. הקרואטים והבוסניאקים המוסלמים חזרו לאזורים המוסלמים. יש שם כלכלה משותפת, אבל יש הפרדה. אנשים פשוט מרגישים יותר נוח לחיות איפה שהקהילה שלהם והתרבות שלהם. כן, אבל ההבדל זו בחירה אישית שלהם. יש להם בחירה, בוודאי, כן. וגם פה אני מאמין שזה תהיה להם בחירה. זה יותר מקולוניזציה. זה צבא שכובש, זה לא... אנחנו לא מכילים שם את החוק הישראלי בשטחים. כדי שנסביר לעצמנו מה באמת... איך תיראה השיבה? זאת אומרת, מה מפחיד כדי שלא תהיה לשיטת חלקכם? ואם היא תתממש, אז איך היא תיראה בפועל? איזה השלכות יש לה? איזה מחירים? איזה יתרונות? אני חושב שהדבר המרכזי, כשאנחנו מביטים על הדבר הזה, זה פעם אחת ההכרה הבינלאומית שקרה משהו, שהיה אובדן, ואנשים מצאו את עצמם מחוץ למדינה, בין אם גורשו, בין אם ברחו, וכך או אחרת הם זקוקים להכרה ולריפוי לדבר הזה. הדבר השני הוא, כדי לשלול, ורצוי לשלול מאנשים מעמד פליטות באופן כללי, צריך שיהיו פחות פליטים, צריך לשלול מעמדי פליטות ולתת לאנשים פתרונות אמיתיים. לא לשלול כדי לשלול, אלא לשלול כדי לתת מענה. ובמסגרת נתינת המענה, במסגרת פירוק, לתת להם בית, ובית שהם ירצו אותו גם. במסגרת הדבר הזה, תצטרך להיות פה איזושהי קרן בינלאומית, שכמובן
ישראל שותפה בה, וכמובן מעצמות אחרות רלוונטיות, ארצות הברית וכן הלאה, שיתנו פה כסף לאנשים ויתנו להם התחלה חדשה. וגם אם הם יתחילו התחלה חדשה במדינה שהיא לא מדינה פלסטינית שהם יכלו לה, עדיין הם באותו רגע הם נכנסים לאיזשהו סוויץ, שאומרים אוקיי, אני מקבל היום אזרחות של מדינה ערבית כזו או אחרת שהם נמצאים בה, בשנים האחרונות, ומתחילים את החיים שלהם מחדש ומבטרים על התביעות שלהם. וזה דבר מאוד מאוד חשוב. בשביל שיהיה הסכם ושיהיה פיוס, צריך להבין שזה עכשיו, ההסכם הזה הוא סופי, הוא סופני, קץ לסכסוך, סוף לתביעות, ולא יהיה עוד, ולא יהיה המשך, ולא יהיה אחרי 20 שנה רגע, אבל אמרנו... זו גישה מאוד נוחה לצד הישראלי, עם כל הכבוד. אני חושב שהיא גישה מאוד נוחה גם לצד הפלסטיני, כי הצד הפלסטיני יכול להגיד שמסוף ההסכם הזה יש לו ערבויות בינלאומיות, ואומר, סליחה, ישראל לא יכולה להפר את הריבונות הפלסטינית, אנחנו, ישראל לא יכולה להטיל כל מיני סנקציות ושליטה על כספי מיסים פלסטינים, או לשלוט במשאבי טבע פלסטינים. גם לצד הפלסטיני יש מה להרוויח מהסכם. יותר מזה, כיוון שהצד הפלסטיני היום נמצא כצד החלש, יש לו כל כך הרבה מה להרוויח מהסדר מדיני, כל כך הרבה מה להרוויח מהדר שליטה של צהל, כל כך הרבה מה להרוויח מכלכלה משגשגת. אני לא בטוח, כי מהקבוצות האלה שאנחנו ראינו בסרטון הזה, הדיבור שלהם הוא אחר, זאת אומרת, לא בדיוק. והגישה הזאת להתייחס לפליטות הפלסטינית כאל מקרה הומני ולא סוגיה לאומית פלסטינית, יכול להיות שהוא מגביל אותם גם בפרט. רק במשפט על הדבר הזה? שנייה, רק כדי לתת את זה משפט אחרים. אוקיי, בסדר. לא, כי באמת הדיון קצת גלה שהנושא של מדינה פלסטינית ושתי מדינות, בוודאי של הפלסטינים יש מה להרוויח ממדינה, אבל יכול להיות ששתי מדינות חסומות עם חומות ועם הפרדות, זה מה שאנשים בתנועה שלנו הפלסטינים קוראים הודנה בין אל חרבן, כן? יכול להיות שהמדינות האלה דווקא זה יוביל לזה, עזה יש לנו דוגמה כרגע. אני בזמנו והרבה בתנועה שלנו התנגדנו להתנתקות מעזה, חד צדדית שסוגרת. עכשיו תחשוב על זה בתור מודל. יכול להיות ששתי מדינות כאלה, מדינה הזאת היא גם תהיה ענייה, יהיה לה זיכרון ממש קרוב היסטורי למקומות הקרובים, היא תהיה סגורה ולכודה בתוכה. יכול להיות שזה לא יביא לפיוס. אנחנו חושבים שדווקא להוביל לפיוס צריך ללכת עד העומק. והעומק הזה, איך זה ייראה אצלנו? כמו שאומר ידידי פה, השיבה הפורמלית תהיה למדינה, למדינת הלאום של הפלסטינים. כמו כל השיבה, גם אחרי מלחמת העולם השנייה באירופה, הגרמנים חזרו לגרמניה שהצטמצמה, הפולנים חזרו לפולן וכו', וכל אחד חזר למדינה שלו. אבל אני חושב שפה לכן מאוד מתאימה קונפדרציה, כי המולדת היא משותפת, ואז חופש התנועה הופך להיות הזכות של מימוש זכות השיבה. וחופש התנועה שהוא פחות מאיים על הישראלים, אז הפלסטינים יתגורלו איפה שניתן לגור. אלה שגורשו מהנגב, יכול להיות שהם יבואו לרהט או לתל שבע או לבאר שבע. איפה שאלה שגורשו מכפרים יגישו בקשות להקים את הכפרים שלהם, ואם זה יסתדר, כלומר, יתחיל תהליך של פיוס. ומבחינה זאת אני חושב ש... השאלה אם זאת תהיה תוכנית כפויה, או שלהם, לפליטים, יהיה זכות בחירה? תראה, במידה מסוימת לפליטים תהיה זכות בחירה, ואנחנו אומרים שזה יבוא בהדרגה. אבל בשלב הראשון של התוכנית שלנו, ביום חתימת ההסכם, ישראל תתחייב שהיא תקלוט את אותו אחוז כמו שיש מתנחלים בגדה המערבית. זאת אומרת שיהיה פה איזושהי סימטריה. ונראה לך שהפלסטינים יסכימו להקבלה הזאת בין מתנחלים לבין... זה לא הקבלה מוסרית, אלא זה הקבלה בקטע של יש, נגיד, 300 אלף יהודים בפלסטין כביכול חורגים מהריבונות הפלסטינית, ויהיו, אני לא יודע, 400 או 500 אלף, כמה שזה יהיה אותו אחוז, שישראל תתחייב לקלוט בשלב הראשון. אחר כך זה יתקדם כמו הסכם שנגן בשלבים, שאנחנו מקווים שכמו הסכם שנגן באירופה, ש... באופן הדרגתי פתח את אירופה, עד ש-2007 אירופה נהייתה פתוחה לכל החברות שלה, שכל איטלקי יכול לגור בגרמניה או בצרפת, בלי ויזה, שזה גם יהיה אצלנו המצב. אני לא רואה בעצם למה לא. זה יבטיח את העתיד של היהודים במזרח התיכון, זה יבטיח את העתיד של היהודים גם במדינת ישראל עם רוב יהודי, וזה ייתן לפלסטינים זכות שיבה למקומות שלהם או לאזורים שלהם, אם הם ירצו, ואז זה בסיס לפיוס הרבה יותר עמוק. תודה. כן. גליה, אולי... אני, כמו שאמרתי קודם, אנחנו פשוט לא תנועה פוליטית מדינית, אנחנו לא באים, אין לנו שום רצון לפתור את ה... בעצמנו לתת פתרונות חדשים לעניין הזה, אלא נתמוך בכל פתרון שייתן, שיהיה מוסכם על שני הצדדים. אני רוצה שנראה תגובות של חברי כנסת ממרץ וחדש בנושא של מימוש שיבת הפליטים בפועל, ואז נמשיך את השיחה אחר כך. אני עושה הבחנה מאוד ברורה בין הזכות לבין השיבה. האם תהיה שיבה? אני לא חושבת. תהיה שיבה למדינה הפלסטינית. אני לא רואה היום אופציה שתהיה שיבה חזרה לתחומי מדינת ישראל. זה לא נראה לי ריאלי, זה לא נראה לי סביר. להגיד את האמת, אין לי תוכניות למחר בבוקר. איך אני מתחילה?
מאבק עכשיו להחזרת העקורים לכפרים שלהם. אבל אני חושבת שזה ברור ומבחינת עמדה פוליטית. היום צריך לדבר על הפשרה גיאוגרפית, פונקציונלית, טריטוריאלית, שצריכה להתקיים במסגרת שתי מדינות, אחת פלסטינית ואחת ישראלית. מי שרוצה להתחיל את העניין מזכות השיבה, ברור לגמרי שהוא לא רוצה להתחיל שום דבר, כי הוא רוצה מראש לפוצץ את הסיפור. למרות ההבדלים ביניכם, הנושא של שיבת הפליטים אינו נוכח על האג'נדה של השיח הישראלי באופן כללי, ודאי כמו שראינו גם לא בקרב חברי כנסת. האם אתם רואים חשיבות כארגונים לדחוף את הנושא הזה כדי שיהיה על סדר היום, כי כמו שלפחות הרגשתי מהתשובות שלכם, אתם חושבים שהוא כן ליבה בנושא, בין אם אתם בעד מימושו או לא, אבל הוא לפחות דבר מרכזי שאי אפשר בלעדיו. אני חושב שאני כמובן מזדה יותר עם העמדות שהציגו כאן חברי כנסת מסיעת מרץ, ובמובן הזה אתה גם שאלת על צדק. אני חושב שאין ספק שמגיע פתרון צודק לפלסטינים, מגיע פתרון צודק גם לתנועה הציונית וליהודים שחיים בארץ ישראל. שני הדברים לא יכולים להתיישב בכפיפה אחת, זה פשוט לא אופציה. ולכן אני מעוניין ובוחר לא להתבצר בצדקתי. ואני חושב שזה מה שעושים החברים שלי מהימין. הימין מתחפר בצדקתו. אגב, גם הימין הפלסטיני, החמאס וכל הקבוצות החמושות, הם מתחפרים בצדקתם. אבל זה פשוט לא מספיק אפקטיבי להתחפר בצדקתך. יותר חשוב לדאוג לעתיד של הילדים שלך, לנכדים שלנו, לעתיד של המדינה הזאת, ואפשר להיות קצת פחות צודקים, אבל יותר רגועים וקצת פחות שפיכות דמים. ואז המחיר ישלמו הפלסטינים. לא, גם הישראלים ישלמים מחיר על הסכסוך כל הזמן. וגם פלסטינים, ודאי. ובמקום ששנינו נמשיך לשלם סכסוך, אולי אנחנו נהיה קצת פחות צודקים, קצת יותר חכמים. לא, אתה מציע מחיר בפתרון, לא בסכסוך. בסכסוך אבל אני מציע פתרון שהוא יהיה מוסכם על שני הצדדים. אני לא מציע שמדינת ישראל תניח הצעה חד צדדית והפלסטינים יצטרכו לקבל אותה. ממש לא. אני מדבר על הסכם שהוא מקובל על שני הצדדים. בואו נעמיד דברים על דיוקם. קודם כל, התביעה הפלסטינית הפוליטית, לא ההיסטורית, התביעה הפלסטינית הפוליטית היא רק על הגדה ועל הרצועה. ישראל היא זאת שתובעת את כל השטח. אין גם סימטריה בזה. אבל אני מסכים שהמולדת הפלסטינית היא בין הירדן לים, מבחינה רגשית, מבחינה היסטורית. אני חושב ככה, אותם מטרות כמו שאתה שמת, אבל הדרך אליהם היא אחרת. הביטחון גם של היהודים וגם של הפלסטינים, וכרגע אני אדבר כיהודי, לאורך זמן, הוא לא להישאר במבצר. הוא לא להרים את החומות ולהגיד, אנחנו מתעלמים מכל מה שהיה, אלא להפך, להתמודד עם זה. ולהבין שגם הימין הפלסטיני, אני מסכים, הוא כאילו מתבצר בעמדות שהן בלתי אפשריות, זכות שיבה מוחלטת ואפילו גירוש של היהודים. אלא אנחנו צריכים להתחיל לדבר על הדברים האלה. המתווה שאנחנו מציעים פה של אפשרות של שיבה בלי הפרעה או בלי פגיעה בריבונות הישראלית, שיבה שהיא זכות ובחירה אינדיבידואלית של אנשים בתוך מרחב פתוח, קונפדרציה פתוחה, עם שתי מדינות ריבוניות, אני חושב שזה מתחיל את התהליך החשוב מאוד לדבר על הנושא הזה, שהוא אחת הליבות המרכזיות של הסכסוך, בלעדיו לא יהיה פיוס. אוקיי, תודה. גליה? אותי מאוד מאכזב לראות את הפוליטיקאים ככה דוחקים הצידה את הנושא הזה, אבל אני מרגישה שאני במקום הנכון מהבחינה הזאת של פשוט, אני חושבת שהפתרון יגיע מהעם, ואני נמצאת במקום הנכון, אני לא מדינאית, אבל לסחוף את העם לאחדות, להכרה בנרטיב אחד של השני, וליצור נרטיב שלישי שבאמת יוכל להביא לפיוס הזה. ובכל זאת, אם נחזור לסוגיית השיבה, את חושבת שכארגון יש חשיבות להנחיח את הנושא הזה בשיח הישראלי? אנחנו לא קבוצת דיאלוג. אנחנו נמצאים בשטח, כולנו מאמינים באותו דבר, אנחנו מאמינים בזכות השיבה של הפליטים. איך לעשות את זה? אנחנו לא יודעים. תודה רבה לכם. למרות שמתוך ההיכרות שלי עם הקונספט של שיבת הפליטים הפלסטינים בקרב הפליטים, ועובד קצת עם פליטים פלסטינים, ככל הנראה הנושא הזה לא ירד מסדר היום, והתביעה שלהם לממש את השיבה שלהם, והקשר שלהם במקום ממנו נעקרו, היא תביעה נחרצת ונחושה, והעמדה הנוחה למדינת ישראל היא פשוט להדחיק את הנושא הזה ולא לדבר עליו, וחבל שארגונים שפועלים למען צדק ולמען פתרון סכסוך ולמען זכויות אדם, לא מקדמים את הנושא הזה שהוא באמת הליבה של הסוגיה הפלסטינית. באופן מודע או לא מודע, הארגונים בעצם משתפים פעולה מהעמדה הישראלית הנוחה, שהיא מניעת השיבה.